הייתי ב-12 בלילה. יש שם סיירת נחל שמתאמנת בעזה הקטנה. כולם מובקים, עייפים, תשושים, אבל שמחים. הם מתאמנים ונלחמים, ואנחנו נשב בחיבוק ידיים. אני בטוח שאתם רוצים לעזור לחיילים האלה. ואני הקטן מתחנן אליכם. מתחנן אליכם. ברגעים האלה. ברגעים האלה שעם ישראל זקוק לזה מכל משמר. טיפול עליהם, המטה, בפחד, בגדול, זרועך, ידמו, כאבן. חיזבאללה הרשעים הארורים האלה, שרוצים לפגוע ביהודים, הקדוש ברוך הוא ייתן בהם פחד ואימה, ואם לא, ישמיד אותם, בעזרת השם, ישמיד אותם, חרבם בליבם תבוא, כשתותם תשברנה. הקדוש ברוך הוא עשה הרבה ניסים לעם ישראל. ויבוא מלאך ויהרוג 180 אלף איש. 180 אלף איש, אני חושב שזה כולל גם את החיזבאללה וגם מלך אשור, עם חזקיהו ומלך יהודה. ראשי גייסות. בנביא כתוב 180 אלף איש. הגמרא אומרת שזה 180 אלף ראשי גייסות. מלאך אחד הרג אותם בלילה אחד. אתם רוצים שזה יקרה? בואו, אנחנו נתקן. אני רוצה כמה נקודות שכולם יוצאים מפה. אנחנו לוחמים עד סוף המלחמה. אני לא יודע כמה זמן המלחמה הזאת תלך. אני מבקש מכם כל לשון של בקשה. בכל ימי המלחמה. קודם כל לשמור שבת. שבת היא מקור הברכה, כי ישמרה שבת, אל ישמרני. לא מדליקים אש בשבת. לא מחללים את השבת לכבוד, להצלחת החיילים שלנו. החיילים בוודאי שהם צריכים לצאת למלחמה, בוודאי שמה שמותר להם בכוח נפש זה מותר. אני מדבר עלינו. אני מתחנן אליכם. אני מבקש מכם מכל לשון של בקשה. בואו לעזרת השם בגיבורים. כשאתה שומר שבת, אח יקר שלי, אני אומר לך, אלוקים שולח עוד מלאך לחייל שישמור עליו. מגיע לו את זה. הוא מוסר נפש בשבילך, תמסור נפש בשבילו. בא לך לעשן סיגריה, אתה לא נוגע בסיגריה בשבת. שבת היא מקור הברכה. היא מקור הברכה, מרכז החיים שלנו זה השבת. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, בבקשה, חוסו על החיילים שלנו, על הטייסים שלנו. גם עליהם יורים. מבקש מכם לשמור את השבת הקדושה לפחות עד סוף המלחמה. אחרי המלחמה השם יעזור נדבר. אבל כרגע, ברגע שעם ישראל בסכנה, שולחים עלינו טילים מדרום ומצפון, אנחנו מחזקים את ידיהם על ידי זה שאנחנו שומרים את השבת. נקודה ראשונה. נקודה שנייה זה צניעות. אני מבקש מכם שמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת הקדושה וכל הגברים העיקרים. בבקשה מכם, תנו עוז לאלוהים. לשמור על הקדושה שלכם, לא לפגום, לא לפגום, לא בעת מלחמה אחי, לא לראות סרטים לא יפים, דברים כאלה, אין זמן לזה, לא לכנס לשטויות האלה. אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? החייל עכשיו יוצא ונמצא בסכנת חיים ואנחנו לא נשתתף איתו אחי? אני אשתתף איתו ואני אלחם איתו יד ביד, כתף לכתף. איך? על ידי שאני אשמור על הקדושה שלי. בנות ישראל הצדיקות, אני מבקש מכל אחת ואחת, מכל אחת ואחת, לקבל על עצמה קבלה אמיתית. הקבלה האמיתית של גיבורה, להתחזק במשהו בצניעות. כל אחת יודעת איפה. כל אחת יודעת משהו. לא משהו גרנדיוזי, אני לא מבקש איזה שינוי לבוא עכשיו עם זהות, עם שתי חורים ככה כל המלחמה. לא הכוונה שלי ככה. אני מדבר על משהו, כל אחת יודעת במה היא חלשה, במה היא יכולה להתחזק. אני מבקש מכם. לא בשבילי אני מבקש. לא בשבילי אני מבקש, בשביל עם ישראל. עם ישראל הנתונים בצרה ובשביה. בשביל אותם אמהות ששלחו את החיילים שלהם ואומרות, בנות ישראל תתחזקו כדי שהחיילים שלי יחזרו הביתה. אנחנו כל כך רוצים שהאמהות האלה יקבלו את הילדים שלהם בחזרה, יראו בחתונה שלהם. אנחנו חייבים לעשות את זה. נקודה שנייה, שלישית סליחה, צניעות של נשים. נקודה רביעית זה לשון הרע. לשון הרע בימים האלה לא מדבר אליי בכלל, אחי. לא מדבר אליי בכלל, אחי, מריבות, אני שומע אנשים מרבים, אני אומר לו, אחי, אתה לא מתבייש? הלוחמים שם, אתה רב, אתה לא מבין שהמלחמה שלך עכשיו יכולה להוריד חייל? איך? שנאת חינם זה הריקבון הגדול ביותר בעולם. שנאת חינם, אחי, שבני אדם רבים אחד עם השני, כשאנחנו פוגעים אחד בשני, אנחנו פוגעים את הפגיעה הגדולה ביותר בעולם, ביכולת הצבאית של עם ישראל. הגמרא, המדרש אומר שאחאב היו יוצאים למלחמה מחובקים עובדי עבודה זרה וניצחו את כל המלחמות שלהם. דוד המלך
היו לו הרוגים במלחמה, היו לו פצועים במלחמה. הוא לא הפסיד במלחמה, אבל היו לו הרוגים ופצועים, כי הם לא היו מאוחדים כמו אצל אחיו. ברגע שכוחנו באחדותנו, ברגע שאנחנו מפרגנים, אל תראו מקומות שבהם יש פילוג. יש הרבה סרטונים שרצים ברשת, כל מיני אנשים עזועים, משוגעים, לא נורמליים. כאלה, אתה יודע, מרחמים על, על הילדים בעזה, שוטה שבעולם. אתה לא מרחם על הילדים שלך? אתה לא מרחם על הילדים שלך? אל תראו את זה, אחי. אל תרבו שנאה בעם ישראל. לא צריך את זה לשמה שלי. לא צריך את זה. תרבה אהבה בעם ישראל. תרבה אהבה. תרבה אהבה בעם ישראל. זה בקשה שנייה. עד סוף המלחמה, מי ששלחה לך הודעה בוואטסאפ לשון הרע, מוחקת אותה. תעני לה, לשון הרע לא מדבר אליי. לשון הרע לא מדבר אליי, אחי. אין שנאה, אנחנו כולנו אחים.